בעיקרון בישראל קוראים לזה נמוכי קומה. אני לא כל כך אוהב פוליטיקלי קורקט, אני אוהב לדבר סטרייט. אני גמד, זה לא זה גמד, זה גם חרוס. אין ספה לגמדים. יצא לי שצעקו לי גמד בעיקר ילדים קטנים. אני מת על הילדים הקטנים האלה. אני מאוד לא אוהב את ההורים שנלחצים ומשתיקים את הילד, כי זה לא שעד היום חייתי באשליה שאני כמו כולם, ופתאום בא ילד ואמר לי, תשמע אחי, אתה גמד. הספה הזו ממש לא בסדר, לא נוח לי. תחשוב שאני יכול לגור על כזה דבר. תרגל לי ספה קטנה. כיסא ילדים קטן. אבל אתה לא רוצה להרגיש ילד, אתה רוצה להרגיש כמו כולם, לא? לא, זה שלי נוח. הגובה שלי הוא ערך מוסף. אם נותנים לך לעקוף בתור וישים לך הנחה, ובמקום לקחת את זה מסכן, תנו לו לעבור את התור. אני כאילו, חבר'ה, אני מסכן, תנו לי לעבור את התור. נחמד פה. הכל יותר פרופורציונלי לדעתי. אני ילד מפונק, ילד של אמא. משתדל שיעשו בשבילי הכל. לפעמים צריך פינוק וזה, אני אמצא את מי שיפנק אותי. גם ככה מי שיכין לעצמו איזה כוס קפה אז. עוד שתי תנועות זה בקטנה. אם אתה היית גמד ואני הייתי רגיל, הייתי עושה לך שוקו. כרגע אני יחצן של מסיבות בתל אביב, ובעיקרון אני כמעט כל לילה מבלה. אני עומד על הבר, מתחילים דרינקים, צ'ייסרים, מה שזורם. להתחיל עם בחורות כמעט ולא יוצא לי, יש לי איזשהו פחד עדיין. בחורות רואות דבר מאוד חמוד ולא מאיים. בחורות רגילות? כן, אף פעם לא הייתי עם גמדה. לא יצא לי, יכול להיות שזה יכול להיות חוויה מעניינת, למרות שזה נראה לי קצת סוטה, אבל... תראה איזה גמדים רגע זה הסיפור. אני יודע שאני גימיק, אני גם מסכים עם זה. אני אוכיח שזה מעבר לגימיק, ואני מאוד מקווה, אחרת יהיה לי מאוד קשה עם עצמי. הגמד נעלם די מהר, ואני נשאר אני, ואנשים אוהבים את זה, גם אני אוהב את זה. מה נהיה עם הקרס בירה שלך, תגיד? הייתי תמונות שלך יותר חתיך. אתה בא לאכול לי את הלב. לא, אני אוריד את זה. גמד הבית, אם אני אכנס, אני חייב לראות אותו. גמד הבית? גמד הבית, חייב לראות אותו. גבירותיי ורבותיי, קבלו את אלעד! גובה המדויק של אלעד 98 סנטימטר. אמא שלו נלחמה שהוא ילמד במסגרות חינוכיות רגילות, וזה השתלם. אלעד היה הכי מקובל בתיכון. האם זה הכובע של יגאל? לא, יגאל לקח את הכובע כבר בסוף כיתה ח', הייתה לו חברה ראשונה. גם לי. כמו שראינו, אלעד הוא יחצן של מסיבות, וחיי הלילה הוא מוכר בתור אלעד הקטן. כשהוא לא במסיבות הוא אוהב לשמוע מוזיקה מצרית בבית. אלעד הוא אוהד מושבע של הפועל תל אביב, הוא אף פעם לא לובש צהוב, ובאצטדיון הוא תמיד יושב באותו מקום. יאת האוהדים, המקום הזה יהיה פנוי בתקופה הקרובה. אלעד קצת מתקשה בעלייה במדרגות, ולכן הוא ייכנס לבית דרך חדר האח הגדול והתמקם בכניסה לבית. אז נצא עכשיו לפרסומות. מיד אחרי הפרסומות המפגש הראשון של אלעד עם שאר הדיירים. האח הגדול עונה שלישית, מיד חוזרים.